שלום. אני חוויתי מקרה של אלימות קשה על ידי עדי, האלימה. זה קרה במסדרון בית הספר. אני צעדתי, שלפתע היא קפצה עליי והתחילה לחבוט בי עם בקבוק. ההלם היה קשה, הכאב היה רב. כשאני נזכרת וזה עדיין קשה לי לדבר על זה. היא הרביצה וחבטה וחבטה והרביצה והיא ראתה שכואב לי. היא פשוט לא הפסיקה, אני ביקשתי. אני לא ידעתי שזה הולך להגיע. זה היה הפתעה גמורה. היא הייתה חברה שלי, אתם מבינים? חברה, אפילו טובה. ופתאום ככה היא קפצת ומכה אותי. אני לא יודעת מה נכנס בה. הייתי צריכה להקשיב לכולם.